לדעתי הכי כדאי להתגלגל את זה עם הג'יפ. לגלגל את הג'יפ, לדחוף אותו, יתגלגל עד למטה, זהו, נגמר הסיפור. כן. אבל זה סרטון. כן. אני זורק לא נכונה. זוז נדב, תיזהר. תיזהר! בסדר, אבל אני חייב לראות. רגל לפה. רק הם יכולים להתהפך ולהתחיל להתגלגל לפה. עוד צד. זהו, תרד ישר איך שאתה. איך שאתה. איך שאתה. יופי. אתה. אתה. יש לך מיגון. לא? ימינה קצת, סיב, ימינה. אבא, אני איתך באוטו, לא. ימינה קצת, סיב, אם אתה יכול. זהו. כמו הפג'רו שהיה לי, בלימת מנוע, אין לו בכלל. למה זה גיר אוטומט, בקושי בולב. בוסי!